מה זה נשמה? מה זה נשמה? לא, את זה אני יודע בין אדם שהוא עומד מולך והוא חי ומדבר, לבין בן אדם שהרגע... מה ההבדל? איפה ההבדל? אם עכשיו מישהו יפסיק לדבר איתך, זה מה שצריך לקבור אותו? לא. יש אנשים שבשלב מסוים בחיים מחליטים שהם לא רוצים יותר לדבר עם אף אחד. אז מה זה אומר? שצריכה לקבור אותם? זה לא רק שמדברים, זה גם... וגם לא רוצים לזוז יותר. לא רוצים לנשום. אז מה? אם עכשיו אני לא נושם, אז אני מת? לא נשמתי, שתי... לא, שתי דקות לא. אם אתה לא נושם יותר מחצי שעה. למה? מי מחליט? מה ההבדל? הוא החליט שלא רוצה יותר לנשום. כי אם אתה לא נושם שעה, כבר לא תנשום יותר אחרי זה. אז מה? אז הוא החליט שהוא יותר לא רוצה לנשום. אבל הוא לא מת, הוא חי, מה ההבדל בינו לבינך? בגלל שאת נושמת והוא לא נושם. אז הוא חי ואת... אז הוא מת ואת חיה, מה? זה ההבדל. לא, והלב שלו אותו ממשיך לפעום. אז מה? הוא מחליט שהוא, אז מה? הוא מחליט שהוא לא רוצה לנשום, ואז במילה הלב שלו מפסיק לפעום, אבל הוא עדיין קיים. מה, הוא חייב לנשום, ושהלב שלו יפעם, זה כדי שלהיות קיים, הוא יכול להיות קיים גם בלי זה. השאלה בבקרה מכירה. לא, אבל הוא לא יקיים בלי זה, כי אם... אולי הוא מתקיים, את לא יודעת. אם הלב שלו מפסיק לפעול, אם הלב שלו מפסיק לפעול, והוא לא נושם יותר, אז הוא לא יישאר עוד יום אחד באותה צורה. אז זה מה שהוא רוצה. מה הוא רוצה? הוא רוצה להירקב. הוא רוצה, כן, זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה להירקב שם, למה מזיזה אותו? הוא רוצה להירקב, מה? הוא יירקב ככה חודש, אתה לא תוכל לסבול אותו. אה, בכלל את מפנה אותו מהבית, לא כי אכפת לך ממנו. זה בסוף פעם לא חוזר אליי. אז זאת אומרת, את בכלל לא אכפת לך ממנו. את אומרת, עזוב, די, נמאסת עליי, כמו הילד שלך, נגיד. את אומרת, תקשיב, אתה עושה תמיד לכלוך בבית, עוף מפה. אז קוברים אותו באדמה. זו הסיבה? לא, חס וחלילה. נגיד שמישהו מת לו הילד, אז הוא אומר, מישהו מת לו הילד, הוא אומר, תקשיב, אתה מלכלך לנו את הבית, הפסקת לנשום, ואתה תישאר פה הרבה זמן. זה אסרח לנו את הבית, אלא בוא נזרום אותך לאדמה, נכסה עפר. מה, זה נראה לך הגיוני? מה, איזה אכזריות זאת? איזה אכזריות זאת? חכי, הוא בבית, מה את מגרשת אותו מהבית כי הוא מסריח, כי הוא לא רוצה לאכול? הוא החליט שהוא יותר לא רוצה לאכול, לא רוצה לנשום, לא רוצה לדבר איתך. לא רוצה שום דבר. אז מה, מגרשת אותו מהבית? מה אתה היית עושה? לא יודע. היית משאיר אותו אצלך בבית? לא יודע, אני שואל. אני גם יכול לגרש מישהו... אתה נרקע ומסריח, מה היית עושה איתו? אני לא יודע, אבל אני לפחות לא אומר שהוא מת. אני יכול להגיד הוא חי, אבל הוא עושה ריח, אז אני אצא איתו החוצה. אבל זה לא בגלל שהוא מת. הוא לא מת, הוא חי. אתה מבין אותו בצורה אחרת. לא, אני מבין שהוא חי. לדעתך הוא חי. ברור. לא, אני לא הבנתי. אז זאת אומרת, אם מישהו מסריח ברמה נושמת, אז הוא מת. לא הבנתי אותה. אדם שיש לו גוף הוא חי בכל מצב. אם הוא נושם, הוא לא חי. אני חושב שגם מי שאין לו גוף הוא חי. גם מי שאין לו גוף הוא חי? כן. אז איך אתה רואה אותו? הנה, דוגמה, זה יש לו גוף, נגיד. הוא חי? כן. לא חי. אולי הוא לא רוצה לדבר איתך. אני שואל אותך, תעני לי. תעני לי, מה ההבדל בינו לבינך? בינו לביני? מה ההבדל, כן. שהוא מרגיש, שאת מרגישה והוא לא מרגיש, איך את יודעת? אולי יש לכם, אולי הוא מרגיש. אולי הוא מרגיש ואתה יודעת. אני נותן לך את האפשרות לדעת. הוא מאוד מתוחכם, הוא עשה שהוא ירגיש, ולתעתע בך לגרום לך לחשוב שהוא לא מרגיש. הוא כל כך מתוחכם שהוא הרבה נעבוד עליה. אני ארגיש ואני אגרום לחשוב שאני לא מרגיש. יכול להיות. מי שלא מרגיש, אז לא מרגיש. כן, זה הגיוני. עכשיו תינוק, אם הוא לא מרגיש שהוא מרגיש, אפשר להרוג אותו? עכשיו צמח, בן אדם שהוא צמח. צמח, משותק, צמח. אם הוא לא מרגיש שהוא מרגיש, אפשר להגיד טוב, לא מה שהוא מרגיש. הנה, הוא לא מדבר, אז בוא נהרוג אותו. מה זה קשור? אז מה? אני לא מבין. אם הוא לא מרגיש לך שהוא מרגיש, זה אומר שהוא לא מרגיש? מי? מה זה מחשבה הזאת? איך הגעת לזה בכלל? אני לא מבין אותך, את כאילו יש לך, אני לא זאת אומרת, אבל אני לא רואה שהוא מרגיש. זה שאת לא רואה שהוא מרגיש, זה לא אומר שהוא לא מרגיש. אני יכול להוכיח לך שהוא מרגיש. את מרגישה? יש לך רגשות? כן. מה זה הרגשות שלך? מה זה? מה זה עשוי? מי מרגיש? את מרגישה? מי מרגיש? הגוף או הנשמה? נשמה. אולי גם הוא יש לו נשמה שמרגישה. יש לו נשמה שמרגישה, רק שהוא לא יכול לדבר, אין לו פה. אולי. עכשיו בוא נגיד שהגוף שלך מרגיש. מה בגוף שלך מרגיש? המוח. ומה המוח עשוי? מהאטומים, נכון? אבל האטומים שיש לך, יש אותם גם לא, אותו אטומים.
אז אם האטומים שלך מרגישים, גם האטומים שלא מרגישים, מה ההבדל? מה חשבת, שאת יותר טובה ממנו? לא. אה? לא. מה לא? מה לא? את חשבת שזה חי, זה מת? אבל בקיצור, להיות אמיתי...